טוב חברים, יום חמישי, אנחנו סוגרים שבוע וכמנהגנו אנחנו עולים לשידור ומדברים על מה שהיה השבוע ומה שעתיד להיות בשבוע הקרוב. אז את השבוע הזה התחלנו עם הרבה מאוד עצב, אנחנו נמצאים שבועיים בתוך מלחמה שלא ידענו מעולם מלחמה שכזאת. תחילת השבוע, כמו שאמרתי, המון עצב, היינו בעיצומן של הלוויות, יום אנחנו שומעים על עוד הלוויה ועוד הלוויה. לקח הרבה מאוד זמן לאסוף את כל השברים ואת כל להיכנס ולהבין בעצם איך ממשיכים הלאה, ויש המון חששות על איך מתקדמים ומה יהיה בשבועות הקרובים, אבל אני מאוד מקווה שאנחנו יכולים לומר שאנחנו מסיימים את השבוע הזה עם קצת יותר תקוות. אנחנו שומעים על יותר ויותר חטופים שנמצאים בעזה, מספר מטורף, כבר עברנו את ה-200 חטופים, ולצד זה אנחנו רואים איך התמיכה הבינלאומית הולכת ומתחזקת, שומעים הרבה מאוד דברים לטובתנו. ביידן ביקר כאן אתמול, היום מבקר כאן ראש ממשלת בריטניה, ועוד ועוד אישים בעולם כולו באמת מדברים בעדנו, וזה טוב וזה חשוב, ואנחנו צריכים להדהד את זה. וצריכים לקחת מזה גם כוחות, צריכים לקחת מזה כוחות גם ברמה הגלובלית וגם ברמה האישית שלנו. ואני רוצה באמת לדבר על כמה נקודות אור שאנחנו כאן באופן אישי ראינו השבוע. בראש ובראשונה, באמת בראש ובראשונה, אתם יודעים, אנחנו ביום ראשון התחלנו סמסטר ראשון, אנגלית לילדים, זו הייתה החלטה מאוד ברורה שאנחנו הולכים לעשות את זה, אבל לצד ההחלטה הזו היה הרבה מאוד חשש, הרבה מאוד קושי מנטלי, קושי ביצועי אפילו, לאור העובדה שאנחנו עובדים כאן במתכונת מצומצמת, אבל עברנו את זה, ועברנו את זה בהצלחה, ואני שמח לראות את אותם ילדים בשבוע הראשון של הסמסטר אנגלית לילדים, פשוט ניגשו למערכת הלמידה כמו נינג'ה, ממש כמו נינג'ה. היו כאלה שבאמת לקח להם קצת יותר זמן להיכנס לעניין, וזה קצת קרטע, אבל בסופו של דבר, הרוב המוחלט בפנים, מתרגלים, ההורים תומכים. שמענו אתכם ההורים השבוע הזה, כיף היה לשמוע אתכם מדברים עם יועצי הלימודים שלנו, קיבלתם טיפים חשובים גם לתקופה הזו, אבל לשמוע אתכם, מספרים על הילדים שלכם, שהם מוצאים במערכת הלמידה, סוג של הסחת דעת, למידה, החכמה, זה פשוט שם אותנו במקום שאמרנו לעצמנו, היה שווה באמת ללכת עם ההחלטה הזו, וללכת איתה עד הסוף. אז בראש ובראשונה, אני עוד פעם אומר, כל הכבוד לאותם ילדים, לאותו נוער, שבאמת השבוע התעלו בצורה בלתי רגילה, נכנסו למערכת הלמידה ותרגלו. כן, פשוט באמת אושר גדול לראות אתכם עושים את זה. עבורנו זו הייתה נקודת אור מאוד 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 חיובית. עוד נקודת אור מאוד מאוד מחממת את הלב, אתם יודעים שאנחנו בתחילת השבוע קיבלנו החלטה לפתוח את מערכת הלמידה, סמסטר הראשון לילדים, ללא עלות לילדי עוטף עזה. ביקשנו מכם להיכנס לתוך דף הפייסבוק שלנו, לדף האינסטגרם שלנו, ולשתף את הידיעה הזו. אנחנו מצידנו שלחנו אלפי מיילים לחבר'ה שאנחנו יודעים שנמצאים באזור, לצד זה שהיינו בקשר ועדיין בקשר עם גורמי החינוך שקשורים לתלמידי העוטף. המשימה לא הושלמה, אבל תודה לאלו מכם שתרמו מזמנם, ובאמת עזרו לנו להפיץ את העניין הזה. תודה לאלה הבודדים בינתיים שעשו share לפוסטים שביקשנו, אלו מכם שטרם עשו את זה, והרבה עדיין לא עשו את זה,
בבקשה, כנסו לדף הפייסבוק שלנו, כנסו לדף האינסטגרם שלנו, תעשו share לפוסט הזה בלבד. לא צריך, לא צריך יותר מדי, רק לפוסט הזה בלבד, כי המטרה שלו היא ברורה. אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר ילדים של העוטף, ילדי העוטף, כדי לאפשר להם, למי שרוצה, להיכנס למערכת הלמידה ללא עלות. חברים, זה אולי נשמע לכם קצת כזה, למה הם צריכים את זה בתקופה הזו, אבל האמינו לי, אני מדבר פה עם המון ניסיון, ואנחנו רואים כאן מה קורה, אנחנו רואים תמונה שאתם לא רואים אותה. יש ילדים, והם לא מעט שבשבילם המערכת הזו, הפלטפורמה הזו, שהם צורכים תכנים בצורה שכזו, היא הסחת דעת חיובית, וכל מה שניתן לעשות לחבר'ה האלה, זה הזמן לעשות. אז כנסו, שתפו, לא עולה לכם יותר מדי, נכון? מקסימום, גזלנו מעצמכם, גזלנו מכם דקה בחיים. עכשיו, באותה נשימה, אני גם כן שמחתי לשמוע שהיו חבר'ה מבוגרים שהתקשרו השבוע, וראו את מה שאנחנו עושים עבור ילדי עוטף עזה, וביקשו גם הם איזושהי הטבה בעניין לאור המצב. אז נכון, היינו מרוכזים השבוע עם הילדים, אבל אנחנו הקשבנו לכם, אנחנו מקשיבים לכם כבדרך כלל, ואנחנו נערכים גם לתת פתרון לחבר'ה המבוגרים שנמצאים בתחום העוטף. אז אולי זה יעלה במהלך היום, אולי זה יעלה רק בתחילת שבוע הבא. אתם תקבלו על זה הודעה מיוחדת, במייל, ב-SMS, מי שהשאיר את הפרטים שלו, ואם לא קיבלתם, דברו עם יועצי הלימודים, הם ישמחו לעזור לכם בעניין הזה. לא כרגע, כי כרגע זה עדיין לא עלה. בסדר? אז גם החבר'ה המבוגרים שמבינים בערך העניין, ומבינים שאפשר להישען על הפלטפורמה שלנו כסוג של הסחת דעת, סוג של רוגע, ולצערנו אין הרבה מקורות רוגע בימים הללו, אז איפה שאנחנו יכולים לעזור אנחנו עוזרים, אז גם לכם זה מגיע, חברים. בסדר? ועוד נקודת אור מאוד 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 כיפית וחיובית שהייתה לנו השבוע, אז עם פתיחתו של הסמסטר הראשון אנגלית לילדים, אנחנו בעצם עלינו לסמסטר הזה עם פלטפורמה משודרגת, ורבים מכם שמו לב לזה, כמובן אי אפשר שלא לשים לב לזה, וקיבלנו מכם המון פידבקים, המון מחמאות, אפילו כמה תיקונים פה ושם שכבר סידרנו את רובם. אז אני מאוד מאוד שמח שאתם מעריכים את הפלטפורמה החדשה, את הדיזיין החדש, באמת זה הרבה יותר נגיש, הרבה יותר קרי, כיף לשמוע אתכם, כיף לקבל מכם את המחמאות האלה, ותראו, אני אומר את זה, באמת, השבוע הזה אנחנו ליקטנו כל קרן אור שיכולנו ללקט, זו הדרך שלנו בסופו של דבר להתמודד עם המצב המאוד עגום הזה, שלכל מקום שכמעט אתה פונה, אתה שומע דברים פחות נעימים, וזה גם מה שאני מציע לכם, חברים, תנסו לראות איך אתם מתפקסים בלהטעין את עצמכם. נכון, המצב סביבנו הוא לא נעים, השיח הוא בחלקו לא נעים, אבל אתם צריכים לשאול את עצמכם, כמו שאני שואל את עצמי, וכמו שאני מדריך את החבר'ה שלי כאן מסביב, איך ממשיכים מכאן? הרי אי אפשר להיות תקוע באותה משבצת כל כך הרבה זמן, ואנחנו כבר שבועיים בתוך הדבר הזה, וזה לא הולך להיות קצר, אז איך ממשיכים מכאן? אז רשמתי לעצמי כמה נקודות, שלדעתי כולנו יכולים לקחת על עצמנו, ולעשות טוב גם לאחרים וגם לעצמנו על ידי כך, ובראש ובראשונה, החברים, זה להמשיך לתמוך בחיילים. אנחנו רואים מה החיילים עושים בדרום, איך הם נערכים בכל אזורי הכינוס, גם באזור הצפון, וכיף לראות את כל האומנים, וכל החבר'ה האלה שיורדים לדרום, נוסעים לצפון כדי לתמוך בחיילים. אני בטוח שראיתם את כל הפינות על האש שפתחו להם, את אותם זמרים שיורדים ועושים להם שם כיף, טוב מאוד שכך. משלוחי פיצות, ספרים, שירדו לדרום, לצפון, כדי פשוט לספק תספורות בחינם לאותם החיילים שנמצאים בשטחי הכינוס. אפילו לא יודע אם יצא לכם לראות את אותו בחור יצירתי שלקח טנדר, שם עליו גנרטור ועמדות טעינה, ירד
לדרום וסיפק לחיילים עמדות טעינה לפלאפונים שלהם. חברים, המקום הזה שבו אנחנו לוקחים מעצמנו, תורמים לאחר, מראים אותנו, כן, זה מראים אותנו, ואני מציע לכל אחד ואחד מאיתנו, תחשבו איך אתם יכולים לתרום לאחר, לתרום אפילו לשכנה למטה או לשכן למעלה, זה יעשה לכם טוב, זה יעשה לכם טוב, וחשוב מאוד מאוד לשמור על שפיות. אז כן, זה לדעתי, הנאמבר 1 כרגע, איך אני רואה את עצמי, אתכם, מה אני מציע פה לכולם לעשות כדי להמשיך ולשמור על השפיות. עוד נקודה מאוד חשובה. חברים, אנחנו נכנסנו כרגע למלחמה. אנחנו נמצאים שבועיים בתוך התהליך. לדעתי ולדעת רבים, הדבר הזה לא הולך להיות דבר של מה בכך, וזה לא הולך לדבר קצר. ושאתם מסתכלים סביבכם, ואני בטוח שאתם מסתכלים, אתם מבחינים שיש מסעדות סגורות, ולא כל בתי הקולנוע סגורים. בקיצור, הרבה מאוד דברים פתוחים, סגורים, לא נפרט גם כדי לא לספק לאויב קצת ככה שירגיש טוב עם עצמו איך הוא משבש לנו את החיים, אבל אין מה לעשות, יש הנחיות של פיקוד העורף, ולצד זה אנחנו צריכים להבין שהמשק שלנו בצורה שכזו נפגע. למה הוא נפגע? דיברתי על זה גם הרבה בתחילת הקורונה, וזה אותו עיקרון, כאשר הצריכה יורדת, אני נותן כאן שיעור בכלכלה על קצה המזלג, כאשר הצריכה יורדת, אנחנו בעצם פוגעים בכלכלה באופן ישיר. ולכן, חברים, מה שאני מאוד ממליץ לכם לעשות, אם אתם רוצים באמת לתרום לחוסן של המדינה, לחוסן האישי שלנו, תצרכו. אני יודע, זה נשמע קצת כזה, אולי לא במקום להגיד את זה, ומה זאת אומרת לצרוך בתקופה העצובה הזאת, אבל כן, אנחנו צריכים כרגע לדאוג שאותו שכן או שכנה, מורה לפסנתר, פסיכולוג, ספר, במיוחד כל אותם בעלי מקצועות חופשיים, לצרוך מהם שירותים, לצרוך מהם את מה שהם מוכרים, לצרוך תוצרת ישראל, במיוחד בתקופה הזו. אנחנו צריכים שהכסף יעבור מיד ליד כאן בתוך המדינה. פחות שיצא לבחוץ, פחות שישאר בבנק, פחות. הצריכה זה מנוע. אם אנחנו לא צורכים, אנחנו פוגעים בכלכלה, ולכן אני ממליץ לכם, עם כל הצער והכאב, ואולי זה לא הכי פופוליסטי להגיד את זה, לצרוך, כי הצריכה הזו בסופו של דבר עוזרת לנו. עכשיו תחשבו שהדבר הזה ייקח עוד 3 שבועות, 4 שבועות, 5 שבועות, אולי אפילו 3 חודשים, אף אחד לא יודע. כאשר המשק משותק בצורה שכזו לאורך תקופה ארוכה, אנחנו פוגעים בעצמנו, זה יחזור לנו כמו בומרנג, לכן לצרוך. אז אתם רואים את כל הצריכה המוגזמת אפילו לדעתי, של אותם חבילות שקונים בסופרים לחיילים וחם צוואר כמו שאמרתי כבר השבוע, זה מצוין שאנחנו תורמים לחיילים, וזה מצוין שאנחנו דואגים להם, אבל בחוכמה, זו לא צריכה חכמה, כי לקנות מוצרים שבסופו של דבר חלק מהם הולכים לפח, לא צריכה חכמה. תחשבו על צריכה חכמה, אוקיי? זו הדרך שלנו, שאנחנו יכולים לחשוב איך אנחנו בעצם עוזרים למדינה, עוזרים לעצמנו במצב הקיים. ועוד נקודה, שהיא מאוד מאוד חשובה כדי לשמור על השפיות, ואני אגיד אותה, למרות שאולי יש מי שיחס עליי שאני אומר את זה. תצרכו פחות חדשות. מי שקרא את הסטטיסטיקה של חברות של הערוצים בתקופה האחרונה, הרייטינג קפץ פי 2. זאת אומרת, אנשים צופים בחדשות, כי זה מה שיש כרגע בטלוויזיה, עדכונים, מזמן צפיית מסך. תקשיבו טוב, של 4 שעות ביום קפצתם ל9. אני אומר, קפצתם כי אני לא עושה את זה. אני כבר מזמן לא עושה את זה, כי הבנתי שזה רק מטמטם את המוח ושוחק את הנפש. אז אני מציע לכם בצורה הכי אמיתית והכי כנה, מסתכל לכם ככה בעיניים, בלבן שבעיניים, ואומר לכם חברים, תצרכו פחות חדשות. אנחנו היום ביום חמישי. אלו מכם שלא שומרים שבת, יכולים למצוא את עצמם עכשיו בסוף השבוע הזה, מיום שישי אחר הצהריים, עוד עד מוצאי שבת, מול הטלוויזיה. כי אין מצב רוח לעשות שום דבר. אז מה? תהיו עכשיו מול הטלוויזיה ותשמעו
עוד רעיון, ועוד רעיון, ועוד גנרל שמדבר, ועוד אלוף שמדבר, ועוד דעה כזו או אחרת, ועוד סיפור גבורה. חברים, תתנתקו מהדבר הזה. זה לא מביא אתכם לשום מקום, להפך, אתם לא פרודקטיביים, אתם שומעים סיפורים שמשפיעים עליכם בצורה, על המצב רוח שלכם, זה משפיע בצורה לא הכי טובה. כמה שהם מנסים לרגש אותנו עם כל הסיפורים האלה, בסדר, הבנו, אבל יש גבול לכמה אפשר לצרוך מזה. תתנתקו מהטלפונים שלכם, תפסיקו להסתכל בטוויטר, בטלגרם, בוואטסאפ, תתנתקו מהדברים האלה ולו לכמה שעות. צאו, תעשו הליכה, צאו קצת לאיזשהו פארק ליד הבית, שמורת טבע. יש מקומות שאי אפשר להתכנס, זה הוראות של פיקוד העורף, אבל בסדר. אפשר להתנתק מחדשות, וטוב שכך. אפשר לשבת עם המשפחה ולהחליט שרואים איזשהו סרט. אפשר להיכנס ליוטיוב ולחפש איזשהם תכנים קצת יותר מעודדים נקרא לזה. זה בסדר גמור לעשות את זה. יש מי שאולי ירגיש קצת לא נעים שהוא עושה כאלה דברים, כן? במקום שכאילו מה, עכשיו אני אלך ואראה איזשהו סרט בטלוויזיה בשעה שהחבר'ה שלנו בדרום הולכים להיכנס עוד רגע, כל רגע נתון ולהתחיל מערכה קרקעית. לא צריך להרגיש רגשי אשמה. צריך להרגיש רגשי אחריות ולתרום איפה שאפשר, אבל לא צריך להרגיש רגשי אשם, כי בסופו של דבר אני בטוח שהחיילים שלנו רוצים לראות את העורף חזק, איתן, שמח, חי, כן? וזה חשוב מאוד, כי יגיע הרגע, עד כמה שאנחנו ננסה להימנע ממנו, שתתחילו פעולה קרקעית, יהיו לנו פצועים, לצערנו כנראה יהיו גם הרוגים, כי זה מחיר המלחמה, ואנחנו נצטרך לתמוך בהם, ואנחנו נצטרך לעשות את המאמצים, לעודד אותם, וכדי שזה יקרה אנחנו צריכים להיות חזקים. אבל מה שקורה בינתיים, שהחבר'ה בדרום, הם נמצאים ברבק, הם נמצאים במורל גבוה, וטוב שכך, וטוב שדואגים לדבר הזה, ואם תסתכלו מה קורה בעורף, העורף שוקע, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב, כל אחד במטר על מטר שלו, איך הוא לוקח את הסוף שבוע הזה, ונטען בצורה טובה. קחו ספר טוב, כמו שאמרתי, גם סרט טוב, גם בסדר. דברו עם חברים, תצאו קצת, תנשמו אוויר, אמורה להיות יחסית שבת נעימה, צאו לאוויר הפתוח, תתנתקו מכל הידיעות הללו. אם יהיה משהו חריג, לא נעים לומר, אנחנו נשמע את ההזקה. אבל בואו נקווה שלא יהיה שום דבר חריג והכל יהיה בסדר. מה שחשוב זה קודם כל באמת להתחזק. ועוד נקודה מאוד חשובה, תראו, עברנו משהו באמת קשה. בכל קנה מידה עברנו משהו זוועתי, לא סתם אנשים אומרים שזה הדבר הכי מזעזע שקרה לעם היהודי אחרי אירועי השואה, ולא סתם אתם גם רואים מדינאים ואישי ציבור מחול שמבקרים כאן ממש בסוג של רכבת אווירית, כי כולם מבינים שעברנו משהו מאוד מאוד מזעזע. אבל לפני שבועיים העם שלנו היה מאוד מפולג, והיום אנחנו רואים את העם הרבה יותר מאוחד, והעם באמת מאוחד, הרבה יותר מאי פעם. אבל לצד זה, לצערנו, יש את אלו שבכל זאת מנסים להמשיך ולפלג, להמשיך ולהציס, ומדברים דיבורים שלא קשורים לימות מלחמה. זה לא משנה אם אתם ימנים או שמאלנים, זה לא משנה אם אתם דתיים או חילונים, אנחנו כולנו באותה קלחת, כולנו באותה סירה, כולנו מבינים שיש לנו גם כן אויב משותף, ורוב העם מבין את זה, וכיף לראות את זה, אני מסתובב, אני יוצא, אני רואה את זה, אבל יש גם את הקומץ הזה, הנודניקים האלה, באמת האלה, שאני אומר, אל תתייחסו אליהם בכלל. אל תתייחסו אליהם. ראיתם שהם פרסמו איזושהי ידיעה כזו או אחרת בטוויטר, טיק טוק, טלגרם, אל תעדדו את זה. להפך, ככל שאתם מעדדים את זה, אתם נותנים להם במה. ככל שאתם מתייחסים לזה, הם מקבלים יותר כוח, כי אין מה לעשות, בן אדם מרגיש פחות כיף שלא מתייחסים אליו. וככל שתתעלמו מזה, האחדות רק תמשיך ותיבנה ותיבנה ותיבנה, ובצורה שכזאת לא ניתן לאותו קומץ שמנסה כל הזמן ככה להמשיך ולחרחר, כאילו אנחנו נמצאים שבועיים לאחור. אנחנו לא שבועיים לאחור.
אנחנו נמצאים כאן ועכשיו, אנחנו במלחמה, אנחנו רוצים לראות את כולם עם מצב רוח בשמיים, את החיילים, את העורף, את כולם. וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים גם ללמוד להתייחס, אנחנו צריכים גם ללמוד להתעלם מנודניקים. והם נודניקים. ככה נקרא להם אוויר. בסדר? אז ההמלצה שלי היא פשוט, תתעסקו באמת באחדות, תתעסקו באמת בלאהוב אחד את השני, תתעלמו מכל אותם נודניקים. ולצד זה, וחשוב להגיד את זה, לצד זה, תזכרו שלעצב פנים רבות. ולצערנו, יש לנו היום במדינה הרבה מאוד משפחות שכולות, הרבה מאוד משפחות שהילדים שלהם נחטפו, בני המשפחה שלהם נחטפו, לא יודעים עדיין מה חלקם מעלה בגורל בני המשפחה שלהם. ואני אגיד משהו שלא הרבה אנשים יכולים להכיל אותו עד הסוף, אבל הוא סופר נכון לטעמי. להם ורק להם מותר להגיד הכל. וזה לא משנה מה הם אומרים, וזה לא משנה מה הם מוציאים מהפה. תזכרו שלא מודדים אדם בשעת צרה. לא חייבים להתייחס, זאת אומרת במובן של להדהד את זה, ולהשתמש בזה בצורה צינית, לחלוטין להכיל, לחלוטין ללטף, זה כן, לחלוטין, אבל לא כל דבר צריך לעשות בו שימוש ציני, כדי לקדם איזושהי אג'נדה כזו או אחרת, כי להם מותר הכל, זה לא אומר שלנו מותר לדבר בצורה כזאת, אוקיי? אם שכולה, מותר לה הכל. הורים לילדים חטופים, מותר להם להגיד הכל, מותר להם לכעוס על מי שהם רוצים, מותר להם להטיל אשמה על מי שהם רוצים. אנחנו תפקידנו להיות מאופקים. אוקיי? זו דעתי בעניין. לדעתי אם כל אחד יאמץ קו המחשבה הזה וינהג בצורה שכזאת, אנחנו נמצא את עצמנו יוצאים מהמשבר הזה בצורה הרבה יותר טובה מאשר נכנסנו אליו, וכנראה שאם נמשיך להתנהג בצורה שכזאת, כאילו נשאף לשם, אנחנו נמצא את עצמנו עם יותר מחובר, עם ברמה, זאת אומרת נהיה בהתעלות נפש, נמצא את עצמנו במקומות גבוהים יותר, די דומה למה שקרה אחרי מלחמת יום כיפור ואחרי השואה. בסופו של יום, אסונות זה משהו שמאחד. אם יודעים להתייחס לזה בכבוד הראוי וברצינות הראויה, ולא בטעות עושים איזשהו שימוש ציני שבדבר. אז זהו זה חברים, לא באנו לדכא, באנו להרים ולזכור את זה, ולכן אנחנו יוצאים לסוף שבוע. החבר'ה הצעירים, הילדים, שבמיוחד עבורם השבוע הזה זה השבוע הראשון שלכם ממערכת הלמידה, אתם עכשיו, היום יש לכם את המבדק הראשון, ואחרי המבדק אתם תנוחו את השישי שבת, אני מאוד ממליץ לכם לנוח, ויום ראשון מתפרסם מאמר חדש, חוזר חלילה התרגול, אנחנו עדיין, מדגיש ואומר, עדיין אנחנו פתחנו את מערכת הלמידה לילדי עוטף עזה, כל החבר'ה שנמצאים בעוטף, לא משנה איפה הם נמצאים כרגע פיזית, אתם יכולים, יש לכם את הזכות המלאה, ואני מאוד ממליץ לכם לקבל מאיתנו ללא עלות, גישה לסמסטר הנוכחי, מסלול הילדים, אז בקרו באתר שלנו, דברו עם יועצי הלימודים, ולכל עם ישראל, מבוגרים, ילדים כאחד, תנצלו את סוף השבוע הזה, תנוחו, חשוב מאוד, תנוחו, תצברו כוחות, תתנתקו מחדשות, צאו לאוויר הפתוח, ובעזרת השם, אנחנו נתראה בתחילת השבוע הבא, עם כולי תקווה, בשורות הרבה יותר טובות, ויותר תעצומות נפש. אז זהו זה לפעם זו, שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים, וכמובן, נכון, אנחנו נתראה בווידאו הבא.